החמצן, כמו שכולנו יודעים, זה ההזנה הכי בסיסית של התאים. כל אזור שמגיע אליו חמצן במידה מספקת, התפקוד שלו משתפר משמעותית. ומה שקורה פה בעצם, אנחנו נכנסים לתוך קפסולה, מחוברים למסכת חמצן, שמחוברת למחולל. מחולל חמצן לוקח את החמצן שקיים, מסנן אותו, ומזרים ישירות לתוך התא, 98% חמצן מועשר. במקביל, הלחץ האטמוספרי בתוך התא עולה. השילוב בין התנאים האלה גורם לזה שהחמצן נדחס. וכשהחמצן נדחס, הוא בעצם מגיע ליותר אזורים. הוא מגיע לאזורים שבאופן רגיל הוא לא מצליח להגיע. הוא פורץ כלי דם זעירים, מזין אותם, מחדש אותם ומשפר את זרימת הדם. וזה עוד חלק מהייחודיות של הטיפול הזה, כי הוא לא מתמקד במשהו ספציפי. כל המערכות מושפעות מזה. אני הרבה יותר רגוע, אני הרבה יותר חיוני, אני הרבה יותר שמח בימים האלה. קורה משהו, הטיפול הזה פשוט עושה טוב. אני מזמינה אתכם באהבה להגיע אלינו, לאחד מהסניפים ברשת, לקבוע פגישת ייעוץ. אנחנו מחכים לכם באהבה גדולה. תגיעו.